אהלן גבר וברוך הבא לדרך. האם אתה מרגיש לעתים אבוד בתוך רעש העולם המודרני? האם אתה חש תחושה של חוסר מימוש, בדידות או כמיהה עמוקה למשהו גדול יותר? האם אתה חש לעתים במלכודת של ציפיות חברתיות? האם אתה שואף להבין את עצמך טוב יותר, להתחבר לכוח הפנימי שלך ולבנות חיים שמשקפים באמת מי שאתה רוצה להיות? אם כן, דרך הגבר נוצר בדיוק עבורך. דרך הגבר אינו עוד קורס, זהו מסע עמוק אל נבחי הנפש הגברית, מסע שנועד להאיר בך את האריה הרדום, לחבר אותך מחדש לעוצמותיך הטבעיות, וללמד אותך כיצד לנווט את חייך בביטחון, בבהירות ובכוח אדיר. במהלך דרך הגבר נצלול לעומקם של נושאים שיעצבו מחדש את תפיסת עולמך, ונבנה יחד מפת דרכים אישית להגשמה. נתחיל בהתעוררות ראשונית, נבנה יסודות של משמעת וכוח שקט, נתחבר לגוף ולנשמה, נלמד ליצור יחסים משמעותיים, נבין את עולם הכסף והמנהיגות, ונגיע לחיבור עמוק למקור האנרגיה הפנימי שלך. נלמד כלים מעשיים שיאפשרו לך לפרוץ תקרות זכוכית, לשחרר אמונות מגבילות ולחיות בעוצמה עם יושרה ואומץ לב. אתה עומד לגלות את הגבר המדהים שחבוי בתוכך וללמוד איך להביא אותו לידי ביטוי מלא בכל יום מחדש. זהו הזמן שלך לזוהר, לצמיחה ולהגשמה.